הורים לילדים בחינוך המיוחד, יש לכם זכויות. כן, כן, מגיע לכם כסף והרבה. אתם משקיעים כל כך הרבה בילד. אתם ההורים הכי טובים. אבל זה כרוך בהמון הוצאות. מדינת ישראל מכירה בצרכים שלכם. ומוכנה לתת לכם, כהורים לילדים בחינוך המיוחד, כל שנה, כ5,000 שקלים החזר מס. ולא תאמינו, אפשר לדרוש את ההחזר גם עבור 6 השנים האחרונות. ואתם פשוט לא מבקשים. לא, זה בסדר. אתם לא היחידים. 80% מההורים הזכאים לא מקבלים כי הם פשוט לא דורשים. אז בואו נבדוק האם אתם זכאים. ניקו לכם מס בתלוש השכר, אולי משכתם כסף מקופת גמל או קרן השתלמות, אולי אתם פעילים בשוק ההון. אפילו אם רק אחת מהאפשרויות האלו נכונה לגביכם, כנראה שאתם זכאים להחזר. מדוע כל כך הרבה אנשים בוחרים לבצע את ההחזר דווקא בחברת קו זכות? כי אצלנו בדיקת הזכאות חינם. אין דמי פתיחת תיק, והכי חשוב, קיבלתם, שילמתם. לא קיבלתם, לא שילמתם. רק רגע. לפני שאתם פונים, חשוב שתדעו. לא כולם זכאים להחזר. החזרי מס מיועדים רק למי ששילם מס. אז פנו אלינו עכשיו, ואנחנו נעשה הכל כדי להשיג בעבורכם את מה שמגיע לכם. חייגו 072-22-22-600.